שלום לגדי. היי, בוקר טוב. אנחנו הולכים לדבר בדקות הקרובות על משהו אחר לגמרי. אבל שמשפיע על חיינו לא פחות, אם לא יותר, לפחות על חיים של רבים רבים מבינינו. כן. ואני אתן את הכותרת לשיחה, ואחר כך, ואתה תתחיל ותספר את הסיפור, המסע האישי שלך, של רעייתך ושל הבן שלכם, אבל אפשר להגדיר את זה בעצם המסע שלכם להשתחררות מהתרופות הפסיכיאטריות. כן. ואולי, כן, אתה יודע מה, אולי אני אגיד עוד משהו לפני כן, אין בשיחה הזאת משום המלצה לקחת או לא לקחת תרופות פסיכיאטריות, אנחנו לא רופאים, זה לא התפקיד שלנו, אבל הסיפור שלך הוא סיפור שאפשר ללמוד ממנו, והיום הוא גם מגובה במחקרים רבים, ולכן הוא יותר מראוי להאזנה. יופי, כן. אז כן, באמת שנכנסנו לסיפור הזה, אז לא ידענו כמה הוא נפוץ, ובאמת זה תחום שלא הרבה אנשים מדברים עליו, כי בדרך כלל שומרים אותו מאוד קרוב אליך לחזה, בטח אם הוא נגמר לא טוב, אבל גם אם הוא נגמר טוב, הרבה אנשים לא רוצים לשתף אותו, כי פשוט מעדיפים לעבור הלאה, וזה גם תחום שאנחנו מעולם לא נחשפנו אליו עד שהגענו לסיפור האישי שלנו. אני בכלל בא מתחום ההייטק, אני לא בא מתחום של פסיכיאטריה או טיפול. ולפני שנתיים, הבן שלנו, כמו הרבה ילדים, יצא לשנת שירות לפני הצבא, ומי שלא מכיר, שנת שירות זה יכול להיות דבר די מלחיץ, לפעמים אפילו יותר מהצבא, ובאמת אחרי כחודשיים התחילו להתגלות סימנים שנראו כמו התקפי חרדה. לקחנו אותו לפסיכיאטר, שנתן לו כדורי הרגעה, וגם ישם לציפרלקס למקרה שהמצב יחמיר. כדורי הרגעה באמת עבדו כל פעם לכמה שעות, ומי שהתנסה עם הכדורים האלה יודע שהם עוזרים לכמה שעות, ואחריהם יש נפילה. ובאמת באחת הנפילות היו גם תופעות של רעידות בגוף ופרקוסים, ואנחנו כמובן מאוד נבהלנו, ניגשנו שוב לפסיכיאטר, והחלטנו שמתחילים לקחת את הציפרלקס, ושם נכנסנו למה שאנחנו מכנים אותו היום, מחילת הארנב של התרופות הפסיכיאטריות. עכשיו, הפסיכיאטר הסביר לנו שבעצם מה שקורה זה שהבן שלנו סובל מחרדה ודיכאון, שמדובר פה בחוסר איזון כימי במוח, ושהכדור הוא מאזן את חוסר האיזון הזה, וזה גם באמת המידע שהיה לנו, ומה שנחשפנו לה בעיתונות עד אז וכו'. שבועיים מהיום שהוא התחיל לקחת את הכדור הזה, את הציפרלקס, הוא פיתח מניה. עם מרכיבים פסיכוטיים. שמה זה אומר? מה זה אומר? מה רואים בעיניים? אוקיי, מה שרואים בעיניים זה קודם כל מחשבות דמיוניות, זה חברים דמיוניים, זה דווקא הרבה מאוד פעלתנות, זה מחשבות שלא תואמות את המציאות, וכל הדבר הזה קורה שבועיים, שלושה, מהרגע שהוא התחיל לקחת את הכדור הזה, וזה נורא, בתור הורה, זה נורא, נורא מבהיל. הלכנו לפסיכיאטר שוב, והוא אמר, אוקיי, עכשיו אנחנו מבינים מאיפה הגיע החרדה. בעצם הייתה פסיכוזה שם כל הזמן, וזה נורא הבהיל אותו, בגלל זה הייתה הסיבה לחרדה, ועכשיו אנחנו צריכים לטפל בפסיכוזה. רגע, זאת נקודה נורא מעניינת. הפסיכיאטר אומר, הייתה פסיכוזה, אבל לפני התקפי חרדה לא היו, לא היה מה שמוגדר בפסיכיאטרי התקף פסיכוטי, אז על בסיס מה הוא החליט שהייתה פסיכוזה? בעצם ההסבר שהוא נתן להתקפי החרדה המקורית, זה שהיה שם פסיכוזה למטה, רק שהיא הייתה לטנטית, היא הייתה מוסתרת, והכדור עזר לה לצאת החוצה. אוקיי. אנחנו עוד רגע נדבר על ההסבר הזה, כי אז זה היה נשמע לנו הסבר הגיוני לחלוטין. אנחנו לא הבנו שאנחנו בעצם חלק מתופעות לוואי של כדור, שמתועדות באופן הכי ברור, דרך אגב, הן נמצאות פשוט על אלון המידע של הכדור. אבל עוד רגע נגיע לזה. אז בשלב הזה אתה כבר עובר מה שנקרא לדרגה אחרת, התחילו לטפל בו בכדור אנטי פסיכוטי שקוראים לו רספרידל, שהוא כדור הרבה יותר חזק, הוא כדור גם מסוג אחר, מסוג אנטי פסיכוטי, וגם שם המטרה, כפי שבדרך כלל הפסיכיאטר מנחה אותך, צריך ליצור את האיזון הכימי, ולכן כדאי לעלות במינון, ובעצם אתה בתהליך של העלאת מינונים. תוך שלושה שבועות מהרגע שהוא לקח את הריספרידל ואלינו במינונים, הוא פיתח תופעה שקוראים לה אקטיזיה, שזה חוסר שקט פנימי מאוד מאוד חמור, בדרך כלל זה נגמר או באובדנות או באלימות, ואז החליפו לו שוב את הכדור לזיפרקסה, התחלנו ב-5 מיליגרם, עלינו ל-10 מיליגרם, עלינו משם ל-15 מיליגרם,
ובכל הזמן הזה ממשיכות התופעות הפסיכוטיות ותופעות נוספות של השמנה וחוסר שקט. והנרטיב, או מה שהפסיכיאטר אומר לנו כל הזמן, זה חייבים לעצור את מחשבות השווא האלה. פשוט חייבים לעצור את זה. והדרך היחידה לעצור זה עוד תרופות או תרופות אחרות. נכון. עכשיו, בנקודה הזו עשינו משהו שהוא, אז עוד לא ידענו כמה הוא חריג, אבל עשינו כמה דברים. אחד, פיתרנו את הפסיכיאטר הזה. עברנו לפסיכיאטר אחר שאמר, אוקיי, ברור שהתרופה הזו לא עובדת, צריך להחליף תרופה. אבל כדי להחליף את התרופה, אנחנו צריכים להוריד את המינון של התרופה הנוכחית. צריך נעשה את זה באופן מאוד זהיר, ואז התחלנו להוריד את התרופה. במקביל, ובאמת באופן מאוד מקרי, בעקבות כתבה שהייתה בארץ, התחלנו להיחשף לכל הידע שיש בתחום הזה, שמסביר את התרופות הפסיכיאטריות, מה עומד מאחוריהן, איך הם התגלו וכו'. התחלנו לקרוא עבודות גם של דוקטור פיטר גוטשה וברגין, וויטקר, שעוד רגע נספר עליו קצת יותר, וכשאתה קורא את המידע הזה, דרך אגב, רובו ככולו נמצא רק באנגלית, כן? למרות שאני כבר אומר עכשיו שהספר של וויטקר תורגם לעברית בזכותכם, אני מקדימה את המאוחר, הספר תורגם בזכותכם, והוא נקרא אנטומיה של מגפה. חשוב לומר את זה, כי יש היום חומר נגיש בעברית שאפשר לקרוא אותו, בשפה קלה ובהירה. נכון, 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 וזה באמת צעד מאוד חשוב. אבל הקדמתי את המאוחר, שאנחנו, אז אתם מתחילים נכון. לחפש חומר והכל באנגלית, ומה אתם מגלים, אבל בכל זאת? אז מה מגלים שם בחומרים האלה? קודם כל מגלים שחלק מהפסיכיאטרים המובילים בעולם כבר הפריחו את התיאוריה של חוסר האיזון הכימי לפני שנים. התיאוריה הזו בכלל נוצרה על ידי חברת התרופות אילי לילי עם ההשקה של הפרוזק. מה עוד גילינו? גילינו שבעידן שלפני תחילת רות התרופות, אנשים החלימו מסכיזופרניה. אנשים החלימו מסכיזופרניה בשיעורים של 60%. ומאז תקופת התרופות, אנשים החלימו מסכיזופרניה ב-60% לפני תחילת עידן התרופות. כשאנחנו מדברים על עידן התרופות, אנחנו מדברים על מאיזה שנה בעצם, מאיזה תקופה? השנה שמציינים זה 1956, שאז בעצם התרופה הפסיכוטית הראשונה התגלתה. אוקיי, מה עוד גילינו? ככה ממש בקצרה. גילינו ש-25% מבני הנוער, כן, שיתלו כדורים נוגדי דיכאון, יחוו תסמינים מאנים. אוקיי? 25% כתוצאה מהכדור. אוקיי. נכון, אבל רגע, אבל יגיד מישהו אחר, רגע, אבל אולי ל-75% זה עזר להם. אוקיי, אז תראי, אז גם פה יש כל כך הרבה מידע שמראה מחקר השוואתי, זה הדבר שנורא מבלבל בתרופות האלה. כי בטווח הקצר, הן מטפלות בסימפטומים. אבל בטווח הארוך, יש היום שפע של מחקרים, שמראים שבטווח הארוך, האאוטקאם, התוצאות של התרופות האלה, הן יותר גרועות אשר להיות בלי תרופות. והמחקרים האלה, זה בעצם מה שמביא לחשיבה החדשה היום בעולם הפסיכיאטרי. ויש חשיבה חדשה כזו. אפשר לומר בפירוש שיש חשיבה חדשה כזאת. זאת אומרת, זה כבר לא רק נחלתם של בני משפחה מודאגים ועיתונאים ביקורתיים. אז צריך להבין, זה לגמרי היום מיינסטרים, זה לא פלג צדדי. מיטב הפסיכיאטרים המובילים בארצות הברית, רונלד פיי, סטיב היימן, שהיה ראש ה-NIMH, שזה המרכז לבריאות הנפש בארצות הברית. ה-NIMH עצמו, כולם הכריזו שתיאוריית חוסר האיזון הכימי היא אגדה אורבנית. ביוני ב-2017 יצא דוח של האום, של נציב זכויות החולים, דניס פורס, על מערכת בריאות הנפש, ואני מצטט משם. יש כיום ראיות חד משמעיות לכישלונות של מערכת אשר נשענת על המודל הביו-רפואי בלבד של שירותי בריאות הנפש, ובכללם שימוש בתרופות פסיכיאטריות כקו ראשון ובמינונים גבוהים. הדברים האלה הם כבר שם, ואני חושב שמה שמעניין, שהם מתחילים לחלחל לארץ, ואחד, אני חושב שאחד הדברים שעזרו לזה, זה באמת אצלנו, לא סיימתי את הסיפור שלנו. כן, בדיוק, אני מחזירה אותך אליך, אז אתם מפטרים את הפסיכיאטר, לוקחים פסיכיאטר אחר, מתחילים להוריד, כבר הילד במצב של זומבי, אתם מתחילים בתהליך הורדה של התרופות, והילד חוזר לעצמו.
זאת אומרת, כן, בעצם מה, גמלתם אותו בתרופות, מתרופות בפיקוח של פסיכיאטר אחר? כן, עכשיו צריך להבין, זה תהליך סופר סופר מורכב וגם מסוכן, אוקיי? ולכן, אם יש דבר אחד שאני רוצה שיצא מכל השיחה הזו, שמישהו הולך על תהליך כזה, חייב לעשות אותו מאוד מאוד בזהירות. אם אפשר רק במילה, מה שקורה כשאתה לוקח תרופה אנטי-פסיכוטית, בעצם מה שהיא עושה, היא יוצרת את קולטני הדופמין. כתוצאה מזה, המוח מייצר עוד קולטנים, כי המוח הוא איבר מאוד מאוד פלסטי. וכך, בתהליך הזה של העלאת מינונים, אתה מעלה את מינון התרופה, המוח יוצר עוד קולטנים. עוד מינון, עוד קולטנים. הגעת לנקודת איזון חדשה. עכשיו, אם תנסה להוריד את התרופה בנקודה הזו, תקבל מוח שיש בו עודף קולטנים לדופמין, ותקבל את התסמינים המקוריים של המשבר. ולכן זה כל כך קשה להוריד בתרופות, ולכן אתה חייב לעשות את זה בזהירות, ואתה חייב שיהיה לך את הידע והביטחון, שמה שאתה עושה הוא בכיוון הנכון, כי בתוך התהליך הזה, אתה תקבל מה שקוראים לו רילאפס, חזרה של התופעות המקוריות. שמה זה אומר שאתה יושב בבית עם הילד, והוא בסיטואציות האלה, ומה אתה עושה לו? אתה מחבק אותו? מה אתה עושה? מה אתה עושה טכנית? קודם כל, סליחה שאני קצת מתרגש. לא, זה בסדר גמור, זה מובן לחלוטין. אתה רואה את האדם היקר ביותר לך בסבל אינסופי, ואתה זה, ואתה יודע שיש לך, שאתה מאמין שאתה יודע איך לטפל בזה, ואתה צריך להיות נחוש בזה. זה קרב שאין קשה ממנו. אז אני אגיד, קודם כל, אף אחד לא פסיכוטי, 24 שעות כפול 7 חודשים, אוקיי? זה בדרך כלל התקפים, ובין לבין ההתקפים, זה אותו בן אדם שאתה הכרת ואהבת ואוהב, ואתה יכול לתקשר תוך כדי, אוקיי? ומה שאנחנו עושים, כן, זה הרבה לחבק, המון להיות בחוץ. למזלנו, אנחנו גרים בטבע, אז הרבה טיולים, הרבה יציאות החוצה, פשוט להעביר את זה. וזה להיות, להקדיש את עצמך כל כולך לזה. כן, אז אנחנו היינו מאוד lucky או fortunate שבאמת יכולנו ביני לבין אשתי לבין עזרה נוספת לעשות את כל התהליך הזה בבית. באמת אחד הדברים שהבנו כשיצאנו מזה שלא כל משפחה יכולה לעשות את זה בבית, והפכנו להיות גם חלק מהתומכים בעמותת סוטריה שדיברנו עליה כאן כמה וכמה פעמים, שזה בעצם אלטרנטיבה אשפוזית לאנשים במצוקה, במקום להיות מאושפזים בבית חולים פסיכיאטרי. ששם הסיכוי שהם יקבלו את מה שהם זקוקים לו הוא מאוד קטן. ההגדרה המדויקת זה מניעת אשפוז. זאת אומרת, זה ממש, זה בית שמנסה למנוע את האשפוז. אבל אני אומר, מעבר לזה, הדבר השני שעשינו כשהתחלנו לצאת מזה, הרגשנו שאנחנו ממש חייבים להנגיש את הידע הזה לעוד משפחות, וכאילו הרגשנו שאנחנו חושבים על איזה, אוצר שאנחנו חייבים לשתף אותו. ואז הזמנו את התרגום ואת ההוצאה לאור של הספר אנטומיה של מגיפה. הוא יצא בהוצאת פוקוס בדצמבר. הבאנו את רוברט וויטקר, את המחבר של הספר לארץ. אנחנו היינו די בשוק מכמות העניין שהדבר הזה עורר. היו שני כנסים שהרגענו פה יחד עם קרן לסלו טאובר, והאיגוד לשיקום פסיכיאטרי הגיעו מעל 1,000 איש. ואולי הדבר הכי חשוב שקרה, זה שזה התחיל דיאלוג מאוד פתוח בין וויטקר לסדרה של פסיכיאטרים מובילים בארץ, בראשם פרופסור חיים בלמקר, שהוא יושב ראש האיגוד הפסיכיאטרי. ובעקבות השבוע הזה שהוא התקרה פה בארץ, בלמקר מוציא, קודם כל מקים ועדה של האיגוד הפסיכיאטרי להפחתה במינון של התרופות, ולהנחיות של תהליך של הורדה בתרופות שעד אז, בעצם עד היום, הוועדה תגמור את עבודתה רק במאי, לא קיימות. כלומר, היום פסיכיאטר שרוצה להוריד בתרופות, אין לו הנחיות ובעצם אין לו גיבוי, גם לא משפטי. לעשות את זה. זה מאוד מאוד בעייתי. אוקיי? והדבר השני שהוא עושה בעמק הזה, הוא הוציא הנחיות לכל הפסיכיאטרים, גם להוריד במינונים, אבל גם להפסיק לטעון שהפסיכיאטריה מבינה את המשברים הנפשיים כתהליך של חוסר איזון כימי במוח. ואתה מאמין, אגב, לכנות שלו?
או שהוא פשוט מבין שאין לו ברירה, כי הביקורת הציבורית על הפסיכיאטריה, לא רק בהקשר של תרופות, אלא גם בהקשרים אחרים, ומי כמונו יודעים את זה, היא פשוט הפכה להיות מאוד חריפה בשנה, שנתיים האחרונות. תראה, אני ישבתי איתו לא מעט, ואני ראיתי את הדיאלוג בינו לבין וויטיקר, אני מאמין לכנות שלו, לחלוטין. אני אגיד לך גם יותר מזה, ושלחתי לכם, ואם יש עוד שנייה, אז אני גם יצטט קטע קטן ממחקר של בלמייקר עצמו, מ-78, שזה, הוא פשוט מהמם. בלמייקר הוא אחד הפסיכיאטרים היחידים שניסה את התרופות האלה על עצמו. אוקיי? אוקיי. ולמחקר הזה קוראים תרופות אנטי-פסיכוטיות על בן אדם נורמלי. לקח שני פסיכיאטרים, אחד מהם זה בלמייקר, שניסו את התרופות האלה. ומה שהוא מתאר במחקר הזה זה מ-78, כן? הוא מתאר את הדבר הבא. בתוך 10 דקות הרגשתי האטה מובהקת של החשיבה והתנועה, יחד עם חוסר נחת פנימי קשה. אף אחד מאיתנו לא הצליח להמשיך לעבוד, ושנינו נאלצנו לעזוב את העבודה ל-36 שעות. שנינו התלוננו על הרגשה של שיתוק והיעדר אנרגיה פיזית או מנטלית. כמו סמים. תקשיבי, שנינו לא היינו מסוגלים לקרוא, לשוחח בטלפון או לבצע פעולות פשוטות מיוזמתנו, וכאן שימי לב, אבל יכולנו לעשות פעולות אלה אם נצטווינו לעשות זאת. זה פשוט תיאור מהמם. כן, של מה קורה לאדם תחת התרופות האלה, בדיוק, ואז... טוב, זה מביא להמון מחשבות. תשמע, גדי, לצערי, נגמר לנו הזמן, הייתי יכולה לדבר איתך עוד שעה. ומה שאנחנו נעשה זה שאנחנו פשוט נחזיר אותך כאן לאחד הדיונים הקרובים הבאים שאנחנו נעשה בנידון, כי מזה גם אנחנו מתחילים להיכנס לנושא של התרופות רק באופן מאוד ראשוני. רק נאמר שהספר, אתם כאמור יזמתם את התרגום של אנטומיה של מגפה, של רוברט וויטקר, זה ספר ברור. כל אדם יכול לקרוא אותו, והוא מניח את כל הנתונים האלה באופן מאוד נהיר. ואני מאוד מודה לך שחלקת איתנו את הסיפור הזה. אני מקווה שהוא יעזור לעוד רבים. באמת, כל מי שהולך לתהליך הזה, שקודם כל ילמד, אנחנו בקרוב גם מקווים לעלות חלק גדול מהחומרים האלה נוספים. כן, לא לעשות את זה לבד, בלי לחשוב, בלי להיעזר, בלי להתייעץ. ושיהיה ברור, ואין כאן גם שום המלצה, אנחנו... באמת, זה דברים שאנשים צריכים לקבל את האחריות ואת ההחלטה בעצמם. תודה רבה לך. תודה רבה. ורק בריאות, רק בריאות לך ולבן.